כולנו כאלה ממילא, כל יום מתעורר וזה פלא. תודה על עוד יום בעולם, על הטוב, על הרע, על חיים שכאלה. אמרת שזה ייקח לנו עוד יום. הבכי מקלקל את הרעות, מקבל הכל רק בשמחה. לפעמים לשתוק זה הדיבור, אולי זה מה יביא את הברכה. התכלית הוא כולו טוב, אין שום רע בעולם. זכינו בלוטו, אין יקר כמו להיות בן אדם. לה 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 לה, תביא את הגאולה. לה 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 לה, נותן לך מילה. לה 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 לה, תביא את הגאולה. לה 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 לה, נותן לך מילה. אני לא שם, אני לא פה, אולי אני לא ראוי לכל הטוב פה. מה זה משנה מה היה, הכל בסייעתא דשמיא. לפעמים צריך לשאול, לגדול, למחול.